שלום לכם, אנחנו עם פרופיל 98, הערוץ שמשדר 150 מגזינים של הציבור. הפעם נקדיש את התוכנית לצעירים. נדבר על הדרך הייחודית שבה בחר אביו של אסף, צעיר שנהרג בפיגוע בחיפה, להראות לו את העולם. יחד פרסמתי מכתב שרשרת באינטרנט, שבו אני קורא לכל מי שמקבל את המכתב, לא משנה איפה הוא נמצא בעולם, לקחת אבן קטנה מהמקום שבו הוא נמצא, לשים אותה במעטפה ולשלוח אליי. על חברות בין שני בחורים צעירים, האחד בעל צרכים מיוחדים, והשני בעל רגישות מיוחדת. זוכר שדיברת איתי על המבוכה סביב מה יקרה אם פעם אני אצטרך לנשק בחורה, ועל זה שאנשים מתנשקים ברחוב, איפה ועל צעירים של היום שלא מתעניינים באייפון החדש, אלא מחפשים דרך לשמור על הסביבה. הוא התחיל לדבר איתי פרמקלצ'ר, שירות לאומי, גינות קהילתיות, משהו מטורף לגמרי. וגם על הברייקדנס, שלא הלך כך מסתבר לשום מקום, אלא חי ונושם במדרחוב הירושלמי. במרץ 2003, אסף סיים עוד יום לימודים רגיל. כשהיה בדרכו הביתה, הוא נהרג בפיגוע. אסף נהרג כשהיה כמעט בן 17, ועוד לא הספיק לראות עולם. אביו יוסף החליט להביא את העולם אליו. מגזין זמן חיפה, עם התיעוד המיוחד הזה. אסף היה כמעט בן 17 במרץ 2003. הוא סיים יום לימודים רגיל ועלה לקו 37 כדי לנסוע הביתה. בשעה 2:15 בצהריים היה פיגוע ברחוב מוריה בחיפה, ואסף נהרג במקום. פיגוע שנהרגו בו 17 איש, 9 מתוכם תלמידי בית ספר שהיו בדרכם לביתם. יוסי פתח בפנינו את חדרו של אסף כפי שנשאר בבוקר שבו עזב ולא חזר. רק הילקוט והמחברות שבתוכו שבו לביתם. בגלל שאסף מאוד אהב את הים ואת הגלישת גלים, הצבנו את המצבה שלו כגלשן שיוצא מתוך 3 גלי ים שנשברים עליו, ממש כמו גלישת גלים שאסף כל כך אהב בשנה האחרונה לחייו. השנה אסף יהיה בן 21. גיל 21 זה אותו גיל שבו הצעירים שלנו משתחררים מהצבא ומתכוננים ויוצאים לטיול בעולם, בדרום אמריקה, במזרח הרחוק. ואסף לא יוכל לצאת בעצם לעשות את הטיול, לא יוכל לצאת ולראות את העולם. ולכן החלטתי שאני אביא את העולם אליו. בכל פעם שאני נוסע לחול במסגרת נסיעות עבודה או נסיעות אחרות, אני מביא אבן מהמקום שבו ביקרתי ומניח אותו על המצבה של אסף. זה גם מנהג יהודי עתיק שבאים לבקר מישהו בבית העלמין, לוקחים אבן, מניחים על המצבה. ושילבתי את כל הרעיונות האלה ביחד, פרסמתי מכתב שרשרת באינטרנט, שבו אני קורא לכל מי שמקבל את המכתב, לא משנה איפה הוא נמצא בעולם, לקחת אבן קטנה מהמקום שבו הוא נמצא, לשים אותה במעטפה ולשלוח אליי. הייתי קצת סקפטי בהתחלה, כי בעידן האינטרנט של היום יוצא המון דואר זבל לעולם, אנשים לא תמיד קוראים את הדברים, אבל די מהר נדהמתי לגלות שהמבצע הזה מצליח מעל ומעבר למשוער. התחלתי לקבל עשרות ומאות של מכתבים חזרה מכל קצוות העולם, ואת כל האבנים האלה ריכזתי, הנחתי ליד אסף, ובעצם ליד אסף היום יש קרוב ל-1,000 אבנים מ-68 מדינות. הפרויקט הפך לי יותר מאשר פרויקט אבנים, כי עכשיו יש לי בעצם 600-700 מכתבים עם המון המון סיפורים מעניינים, והסיפור הכי מדהים זה ההיענות המדהימה של האנשים ברחבי העולם שהלכו לטייל עם אסף בראש, כשבמהלך כל הטיול הם מחפשים את האבן הנכונה כדי לשלוח, והיום היא נמצאת כאן לידו. אבנים קרות ודי. יום הולדתו ה-21 של אסף, שכונה על ידי חבריו בלונדי, כבר היה באפריל.
אך רוחו ממשיכה לטייל ברחבי העולם, ואביו ממשיך להביא לו אבנים. כל שבוע כשאני ניגש לדואר, אני עדיין מוצא חבילה 2 או 3 של אבנים, וככה האוסף הזה רק הולך וגדל. אבנים קרוב. ישנם מספר אבנים טיפה יותר מיוחדות, למשל, האבן השחורה הקטנה הזאת זה חלק של מטאוריט שנחת במקסיקו לפני הרבה שנים, וזו דוגמה לאבן שבכלל הגיע מהחלל החיצון ולא אבן מכדור הארץ. יש פה גביש שנשלח על ידי אורי גלר, שהחליט שהמקום הכי מתאים לשים את האבן זה ליד אסף. הגיעו אבנים שאנשים שמרו כחתיכת היסטוריה, למשל האבן הזאת היא חתיכה מהחומה בברלין בזמן שהחומה רוסקה, וככה האוסף הזה רק הולך וגדל, ואבנים פשוט ממשיכות להגיע מדי שבוע. יוסי פתח אתר אינטרנט על מנת להנציח את זכרו של אסף. ובנוסף לקח חצי שנת חופש מעבודתו כדי לייסד את ארץ סוחרת יושביה, תיעוד וצילום אנדרטאות לזכר חללי טרור. כאב שכול הוא משתתף במערך ההסברה הבינלאומי בנושא קורבנות טרור ומשפחותיהן. כך פגשנו אותו בבית העלמין מספר את סיפורו האישי לקבוצת אמריקאים צעירים. אך לסיפורו האישי מתווספים עכשיו סיפוריהן של האבנים הרבות ושולחיהן. אין לי ספק שהחומר שהצטבר כתוצאה מהקמפיין הזה והמכתבים שהגיעו, חבל שישאר חבוי ומקוטלג אצלי בארון, אלא צריך לצאת החוצה, ואני חושב שכל האספקטים האלה בהחלט שווים ספר או פרויקט שיביא את הסיפור הזה לציבור. אוהד וגילי הם חברים טובים. את הקשר הם התחילו כחניך וחונך, אבל עם הזמן הם החלו לחוות חוויות יחד, לחלוק מחשבות אינטימיות ואפילו לפתח הומור משותף. מגזין יוצא מהכלל תוהה על פשר הקשר. I'm broke but I'm happy. I'm poor but I'm kind. I'm short but I'm healthy. I'm high but I'm grounded. I'm sane but I'm overgrown. I'm lost but I'm hopeful. גילי, איך הרגשת בפעם הראשונה כשראית את אוהד? אוי, הרגשתי מאוד שמח. אני חייב לציין שהגעתי אליה במקרה. כן. זאת אומרת, אני במקור לא בא בכלל מהתחום של עבודה סוציאלית או פסיכולוגיה. מה נגיד היה לך בראש לפני שנפגשנו פעם ראשונה? שחשבת שנעשה בפגישה הראשונה? אני יודע מה שזה קשור למחשב. כמו מה למשל? להוריד שירים, כן, זה היה בפגישה הראשונה. כמה מפתיע. כמה ששומעים במהלכו. כן. אני לא מדבר רק אצלי. איזה שיר אתה רוצה להוריד? הסתבכנו, עד שבסוף אני כבר עד פה עליתי. חייב לציין שאותי זה קצת תסכל, אמרתי כאילו, בכל זאת אני פה אמור נראה לי לבוא פחות או יותר לפחות לשנה, ואני לא אעמוד בזה שכל מפגש אנחנו פשוט נשב עליו עכשיו נוריד שירים. אתה יודע, לפעמים גם לא יודעים מה לעשות, כן? כאילו מין באמת בבית, בחורף, בערב, יושבים מול המחשב, אולי קצת טלוויזיה, פה שם מנסים איזה משחק חברה, לפעמים זה היה משעמם את שנינו, זה הייתה תחושה קצת של פלונטר ש... מין שנינו מחויבים למפגשים האלה ולא תמיד יודעים מה לעשות איתם עד הסוף. עם הזמן מכירים אחד את השני יותר לעומק, נחשפים יותר אחד לשני, עוברים יותר חוויות יחד. אנחנו רואים שגילי פורח, מאוד מרגיש טוב עם אוהד, וכשאוהד כמה דקות מאחר אז הוא כבר נלחץ כי אולי הוא לא יגיע מאיזושהי סיבה. ממש חברים, אתה רואה, מדברים בגובה עינם, הוא מדבר עליו על פוליטיקה, על כל הנושאים. זוכר שדיברת איתי על המבוכה סביב מה יקרה אם פעם אני אצטרך לנשק בחורה. אוי, זה, ועל כן. ועל זה שאנשים מתנשקים ברחוב, כן. איפה ואיך ומה עושים. אני לא אוהב את הקטע הזה של אנשים מתנשקים. ואם אני אלך פעם אחת ברחוב כן. לאיזה מקום, ואני אלך לראות אנשים מתנשקים, אז אני פשוט אתרחק. שיהיה לך חברה, שיהיה לי חברה, אז בטח אני אעשה את זה. מה? מעוניין לקשר עם בחורה? כן, מאוד, מאוד רוצה, מאוד. כן. אנחנו יכולים להיות חברים ולדבר ביחד. כן.
לעשות דברים ביחד. לצאת, לבלות ביחד. מה? אתה שנתקרב יחד? רואה, היא מאומנת. למשל, אם אני מחזיק בקולר, סימן בשבילה לשבת. אתה רואה? זה יופי. אתה יכול לנסות בהתחלה רחוק מהראש, אם אתה מפחד, שהיא תנשך. ניתפת אותה, זה התקדמות. אמנם עשית את זה בחרדה, כאילו ביקשו לך ללטף תולעת, אבל אולי עוד 10 שנים מעכשיו. גילי יש פטיש עם צלחות לוויין, כל פעם שהוא רואה שאנחנו מסתובבים בקטמון צלחת צלחת, בוא נראה איך מרכיבים, בוא נראה איך מפרקים, איך זה קולט, מה קולט. וואו, התאהבת בקטע הזה, אה? כן. גילי, אתה רוצה שמפו? רוני, מה אתה רוצה? פולקר? או את ה... איך אני קורא לזה? כזה. פולקה. פולקה. עכשיו אני נותן לך יד חופשית לתבלן את הבשר הזה, אם אתה רוצה ככה לזרות עליו כל מיני תבלינים, ומלח כדאי בטוח. זהירות, אל תיגע, שלא תשמן זה, כדי לדעת אם זה מוצא חן בעיניך או לא. כן, מתאים? הוא התלבש על האתגר. אתה רואה, הוא ממש טבח עם הלב, מאלה שעובדים עם הידיים. תראה כל שאני אשים בגלל. חביבי, איפה היית כל השנים? עכשיו רגע, תקשיב. את החלק הזה כבר סיימת. מה שקורה במקרה כזה אתה הופך ועושה פעם אחת את החלק שעוד לא קלפת. וואו, זה נראה מריח? בעצם לא טעמנו את זה כל עדיין. צריך עוד משהו, מלח, פלפל, משהו חמוץ. צריך. מה צריך? מה צריך? אתה יכול להגדיר מה צריך? מה צריך? זה אני עשיתי. לאט לאט, אנחנו נעשה את זה לאט לאט עד שנתרגל, בסדר? לא מהר, אבל. היי, תגידי, נכנס, שם לי כאן על הפניים.